שלום, ברוכים הבאים לעוד פרק של עת חפירה. היום יש לי כאן זוג עתים שהגיע לי מסין, ואני פותח אותם ומציץ עליהם כמעט לראשונה. יצא לי לשחק קצת עם עת של חבר וכל כך התלהבתי שקניתי כזה בעצמי. אז יש לנו כאן שני עתים של דילייק, מותג סיני די נפוץ, ביחד עם מונמן וג'ין האו וכמה אחרים, מייצרים לעצמם את הציפורנים שלהם. הדגם הספציפית הזה נקרא הוניואן, שעד כמה שהצלחתי לברר זה שם של מחוז בסין, אני לא יודע למה בחרו דווקא על שמו, אבל הנה אני פותח את זה לראשונה אתכם. שני העתים הגיעו כמו שאתם רואים באריזות נחמדות של קופסאות פח עם ניילון מרשרש מעצבן שאני פשוט אזרוק. אני לא יודע אם תמיד מגיעים במחיר הזה, סליחה, בקופסה הזאת, במחיר שאני שילמתי, שזה נדמה לי 11.5 דולר, ראיתי אותם גם ב-10 דולר, הם בטח עוד ירדו. קיימים בערך איזה 9-10 חודשים באלי אקספרס, ויכול להיות שבמחירים היותר זולים הם מגיעים גם ללא הקופסאות. אז אם אני פותח, בלי ציר, כל מה שיש לי כאן זה איזשהו ספוג ועליו כתיפה, ובאמצע העת עצמו. שום דבר מתוחכם אחר, אין אפילו הוראות מילוי. אני לא מצליח להוציא את זה מכאן, אז זה לא מיועד לפירוק נוסף. אני אשים את זה בצד. וכאן יש לי את השני. עכשיו כמו שאתם רואים, יש סיבה שקליתי שניים. יש לנו כאן שני פינישים שונים. העת, בוא נתקרב קצת. העת הוא אותו עת בעצם. אנחנו מדברים כאן על עת שכולו עשוי מפליז, מברס באנגלית, ושני העתים האלה באותו מחיר, אחים לאותו שם דגם, אבל הם קצת שונים. יש לנו כאן נדמה לי משהו כמו 40 גרם ו-35 גרם. אני חושב שעוד רגע נמדוד, אולי היקף טיפה שונה, אבל, וכמובן הפין הוא שונה. אם אנחנו נסתכל, יש לנו כאן מין דוגמה כזאת של חריטה בפליז של הגרסה השחורה, והגרסה הזהובה הטבעית של פליז, כאילו רק ברשט, מוברש, אני יודע איך קוראים לזה בעברית, אבל לא עם החריצות האלה, שאני לא חושב שמותר לקרוא להם גיוש או כל מיני כאלה דברים שקורים בעתים אירופאיים, כי אין כאן איזה עבודה מתוחכמת מדי, זה פשוט נגד חספוס כזה, נגד החלקה, אני לא יודע מה בדיוק לקרוא לדבר הזה. על כל פנים, יש לנו כאן מכסה שכרגע קצת מרגיש לי לא חלק לגמרי. אתם יכולים לשמוע את החריקות של המתכת, אבל זה עם הזמן, לפי מה שראיתי אצל החבר שלי, משתפר והולך. כנראה כרגע עדיין גס מבית החרושת. שלושה סיבובים וחצי. ואז יש לנו כאן, עם השחור מגיע לי כאן אקסטרה פיין שחור, אבל שימו לב, זה מיני פודה. אני שיחקתי עם המיני פודה אצל החבר והחלטתי שאני קונה כזה לעצמי גם. זה מגיע באקסטרה פיין פיין או אקסטרה פיין עם פודה, והוא פשוט עבד כל כך טוב שאמרתי למה לא. אין לי הרבה אקסטרה פיינים, אבל האקסטרה פיין הזה הרגיש מאוד נחמד, יותר כתב כמו משהו קרוב לפיין. בגרסת הברס, אופה, זה משהו מעניין שלא ציפיתי שיקרה לי. אופס, הגיע פתוח באריזה אם ככה. נפתח גם כן, בוא נראה. אחת, שתיים, זה פחות סיבובים, אז כנראה שבאמת עת אחר מבחינת משינינג והכל. פחות או יותר אותו הציפורן, רק בלי כמובן הציפוי השחור. אני יכול להגיד מה הוא מזכיר לנו. קודם כל, כל עת כיס
אפשר להשוות מיד מול קלאסיקה. שכחתי לציין, למרות שזה ישר לגמרי, עדיין יש הברגה מאחורה ואפשר לעשות לו פוסטינג, ואז הוא מגיע לאורך מאוד מאוד נוח, אבל גם אם לא נשים לו את המכסה על הגב, 10 סנטימטר בערך זה מרגיש לי, עוד רגע נמדוד, וזה נראה לי די נורמלי להחזיק ביד. למי אני יכול להשוות אותו? כמובן, שניים עולים בראש, אחד הוא קווקו ספורט, לקווקו יש גם גרסת אלומיניום וגרסת טיטניום נדמה לי וגרסת פליז, אבל הוא את כיס מאוד מאוד פופולרי. אני יכול בעצם למדוד אותו כאן על המשטח, אני רואה, שכחתי שיש לי כאן בעצם סרגל, אז אם אני מאפס אותו, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, באמת 10 סנטימטרים. אם אני מסתכל ליד קווקו ספורט כלשהו ששלפתי, אז למעשה צורה מאוד דומה של של המדפס, של מה שנקרא גריפ סקשן, רק שנראה לי שהעובי שלו הוא טיפה יותר צר, עוד רגע נמדוד, אבל קצר ממנו באיזה 0.5 סנטימטר. עוד משהו שאפשר להשוות זה את הנמלס הסיני הזה, שמאוד מאוד רוצה לחכות את הקווקו ספורט. מה שכן, לעומת האחרים, אני סוגר את זה רגע, שחורי, לך הצידה. אם אני סוגר אותו רגע, אז כאן יש לי בהשוואה אורך כמעט אותו דבר, הבדל שבקושי מילימטר, שהקווקו יותר קצר, אבל את 4 דולר הזה בהחלט יותר ארוך, בכמעט סנטימטר בוא נגיד. מה שנחמד בו אבל, זה לא רק שהוא כותב נהדר עם הציפורן המקורי שמגיע איתו, אין לי דרך אגב מושג מה המותג, כי הוא לא הגיע עם שם ותיאור באלי אקספרס, גם כן עם הגריפ בצורת המדפס, בצורת מה שנקרא hourglass, שעון חול. כאן אני החלפתי לו את הציפורן בציפורן של מיסטר פן או איטליקס, שהוא עד כמה שאני זוכר הוא מידיום רייט אובליק, זה מספר 5 סטנדרטי, יש לו פיד מאוד יפה וחלק בלי שום סנפירים למטה וכאלה, אבל הוא מאוד שמיש, ומה שנחמד בו זה שהוא מגיע עם איזשהו קונברטר קטנצ'יק שנכנס שם בפנים. אני כרגע שכחתי שהחלפתי לו, אבל לפעם האחרונה שהשתמשתי בו זה היה עם מחסנית. מה שכן, אני זוכר שהוא היה סלייד אין אאוט ולא הברגה. מה שמגיע כאן זה לא סלייד, זה ממש פיסטון שלם, אבל כמו שאתם רואים ממש קונברטר שמגיע עם הדבר הזה. מה שמעניין זה שלמרות שזה כאן אינטרנשיונל, עכשיו אני סקרן האם זה נכנס בגוף של הקווקו. קווקו מפורסם בזה שהוא לא מספיק גדול בשביל קונברטר, ולעומת זאת אם אני דוחף כאן את הקונברטר הזה, הוא לא אינטרנשיונל, זה רק חשבתי, הוא לא מתאים בקווקו. אבל זה מעניין כי זה קונברטר מאוד מאוד קומפקטי, ובכל זאת נכנס במשהו שהוא בגודל הקווקו. כשמוסיפים לו את המכסה מאחורה, אנחנו גדלים כמעט 14 סנטימטר, 13.8, זה מאוד מאוד מכובד, בהחלט גודל נעים להחזיק ביד. נצל על זה שהרעדתי את המצלמה. סופר קואליטי, טוב אני יכול להגיד לכם שהוא באמת מאוד קואליטי בעיניי, וגם לזה לדעתי צריך להיות בדיוק אותו סוג קונברטר. כן, פוש פול, לא משהו מאוד מתוחכם. ועכשיו אני, כיוון שגיליתי שזה לא סטנדרט אינטרנשיונל, אני תוהה אילו
מחסניות ו קונברטרים חלופיים אחרים אפשר להרכיב כאן, אובייסלי לא סטנדרטי, כן, זה המכסה וזה הגוף. טבילה מהירה וניסיון כתיבה. אז לניסוי הטבילה אני אקח את הרור אונקלינגר, רור אונקלינגנר, סליחה, סי בלויש, אוקיי, בלו מארה. אז יש לנו כאן משהו שאמור להיות כחול של ים, ואתם יכולים לראות זה כחול אכן יפיפה. אני פשוט אתן לו איזה טבילה קטנה בשביל הטסט, מלא אותו בהזדמנות אחרת אחרי שאני אשטוף אותו בצורה יותר יסודית בלי כל הזבלה שמגיע מהמפעל. הוא קצת שורק על הדף, אני אנסה להשמיע לכם את זה. קשקש איתו ליד המיקרופון, זה לא כל כך עושה את זה, אבל בגדול שמעו, אחד הציפורנים היותר חלקים ונעימים שיצא לי לשלוף מהקופסה ולהתחיל להשתמש בכלל ומסין בפרט, ויש לו קצת שריקה במשיכות לכיוון שמאל, אבל זה לא משהו שמפריע ל... זה לא חיכוך מיוחד או משהו, זה בהחלט חלקלק ונחמד. אני חושב שזה עת מענה. בתור עת כיס, הסתובבתי איתו, לא השפריץ לי, לא עשה צרות. הנה עת שני שאני מנסה מזה, ועוד מעט אני אנסה את השלישי, ואין שום בעיות. דילייק בדרך כלל יש להם יופי של ציפורנים ישר מהקופסה. ואני יכול להגיד רק שאני בהחלט יכול להמליץ עליו. ותהנו לכם במציאת מציאות באלי אקספרס. אתם מוזמנים לכתוב לי למטה שאלות, ומוזמנים כמובן להירשם ולתת לייק. תוספת קטנה, אחרי עוד קצת משחק עם העת, אמרתי, הוא אפילו טיפה רטוב אפשר להגיד. האם הפיד שלו יכול להיות מספיק טוב בשביל ציפורן גמישה? הלכתי וחפרתי באחת המגירות, יש לי כאן ציפורן גמישה אקסטרה פיין של FPR. למי שלא מכיר, FPR הם Fountain Pen Revolution, אתר אמריקאי שהבעלים התאהב ב עתים הזולים מהודו והחליט להתחיל להיווה אותם בעצמו, עושה גם כל מיני טיפולים בסיסיים כאלה להפוך ציפורנים ליותר גמישים וכל מיני, ומדובר כאן באיזשהו סמי פלקס נחמד. הבעיה תמיד עם הציפורנים האלה זה שהפיד פלסטיק הרגיל או מציף אותם יותר מדי או פחות מדי, אז הלכתי ועשיתי ניסוי. לקחתי ומילאתי אותו כבר באותו הכחול שהראיתי לכם קודם בטבילה. מה שאני עושה עכשיו, שימו לב כמה גבוה הפיד מגיע על הציפורן, זה המקום שצריך בדרך כלל להגיע. הבעיה היא תמיד שהציפורנים האלה, אמנם זה אמור להיות מספר 5, אולי 5.5, אבל זה אמור להתאים, הוא עשוי להיות הרבה יותר ארוך, ואנחנו נראה אם זה מתאים או לא, וזה בעיה כי פיד אי אפשר להאריך, אפשר בקושי לקצר. אז זהו, אז אני שלפתי החוצה את הציפורן, השארתי את הפיד בפנים, נשלף מאוד מאוד בקלות, ואני מלביש כאן, אפילו בלי להוציא את הפיד מהמקום, אני מלביש את הציפורן הזה של FPR. אני רואה שהוא לא מגיע מאוד גבוה בציפורן. האם זה יהיה מספיק? בתיאוריה כן, השאלה אם in practice זה יצליח לאורך זמן. אז בואו נחכה שירד קצת דיו במורד הציפורן. כמו שאתם רואים, לא רק שהוא מספק דיו, הוא מספק הרבה יותר דיו אפילו מאשר עם הציפורן המקורית, שזה יחסית בסדר, כי
ציפורנים פלקס נוטות לשפוך יותר דיו, אז צריך משהו שיחליף אותו. צריך להתייבש לי קצת. אוקיי, בכתיבה רגילה נראה לי שהמצב בסדר. בכתיבה פלקס, כמו שאתם רואים או לא, אני לא יודע, שופך כמויות דיו מוגזמות. זה ממש בולט מהנייר השלולית שהוא שם שם. היא בהחלט מאוד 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 רטובה. זאת אומרת, אם זה היה כאן תומוי ריבר או אחד מהניירות היותר אטומים, זה היה לוקח לזה דקות ארוכות להתייבש. אני לא יודע מה יקרה כאן, זה נייר 70 גרם, אבל לא הכי איכותי בעולם. זה הולך להיות עם קצת נוצות, מה שנקרא, feathering. אפילו בלי לחץ יש טיפה להבדל זה, עם טיפה יותר לחץ זה בהחלט נפתח, ואני יכול די הרבה זמן לצייר כאן, ולא נגמר הדיו. כן, נגמר הדיו. הפיד מצליח להחזיק כאן די יפה. אם הייתי רוצה להחזיק כאן כתיבה פלקסית עשירה, אז בהחלט אפשרי, פשוט חיכיתי כמה שניות ויכולתי עוד פעם. חבל שאין איזשהו דרך מקובלת לכתיבת פלקס בעברית. אני לא יודע כמה אני יכול להמציא דבר כזה בשביל עצמי, אבל תשמעו, סך הכל פיד מצוין, והנה שיחקתי איתו קצת ונתתי לכם גם הצצה על ציפורן גמישה לא יקרה, סמי פלקס הייתי אומר, זה לא וינטג' פלקס כמובן, אבל בהחלט צעצוע מאוד נחמד ועט ממש חביב. זהו, אז אני מקווה שהרפתקאות כתיבה נחמדות לכם. שאלות, בקשות למטה בהערות, בתשובות, בתגוביות, ואני אשמח לנסות להכין סרטונים לפי השאלות והבקשות שלכם. בתכנון בזמן הקרוב תהיה אולי סדרה של הבסיס של הבסיס של עתים נובעים, שמות כל החלקים, כמה שאני אמצא להם תרגומים לעברית אני אשתדל גם, טיפול בסיסי בעתים, אמרו לי שזה דבר שצריך בעברית, אני אשמח לנסות לספק. זהו, תנו בלייק ובסאבסקרייב, אני לא מתכוון לממן את האתר, את הערוץ הזה בפרסומות בזמן הקרוב, אבל יהיה נחמד אם סתם עוד אנשים יגלו אותו בחיפושים ביוטיוב. יום טוב, ביי ביי.